dare do, people? פשוט הנציבה בשוק. אפשר להתחיל סוף סוף. רצוף, איך לא החלפת פה? זה אני לא מבינה. זולה היה למעשה מגזין נוער קהילתי שצילמנו פה במרכז קאגן לפני 20 שנה, אייטמים שנה, 20 שנה. כן, צילמנו פה סרטים קצרים, כתבות. כבכל יום רביעי הגעתי שמח וטוב לבב לפגישת המגזין השבועית. שם התקבלתי בהרבה חום ואהבה. אחרי שהתברר לי שהם לא זוכרים, תהיתי לעצמי, איפה הזמנים בהם היו פה נערות החמד של זולה, דפי, נעמה, הילה, רוני גמר? לא יכולתי שלא לתהות בקול רב. אז רוחות כך ממעל על סוסי אגודת השומר, אך כיום הן רוחות על הבעל וחמות זה כבר עסק אחר. זולה? מאיפה אני יודע? זולה? פראית או זולה לא פראית? זולה? מה זה? סליחה? השאלה? אספר לך מה זה זולה. סטלבט, גרד ביצים כל היום. זה לשבת וליהנות מהזמן. אחרג'אנם כזה? קונטרה כזה, לא יודע. זולה זה חבילה. מקום מחבוא.
בשפה של עבריינים. מקום שמעשנים בו. אני יודע, מוכרים משהו שם. מקום שמעשנים בו בנגי. שאני לא יודעת גם. אנחנו זקנים, את יודעת, לא נכנסים לזולה. שטויות? שלום, קוראים לי דפי, ואיך נסיבי? לילה של דפיקות! אני מחפשת את העני הפנימי שלי, אולי ראית שפה איזה אחד. קוראים לה הקופים. כולנו מרכינים ראש לילדה זו. מתי פורים יוצא? דפק את עצמו קשה הפעם פורים, עוד 10 שנים יוצא. עדת בנק שם. בנק? בנק. בנק לאומי? לא, בנק מזרחי. מהו פורים? אין להם תשובה. אין להם תשובה. ובכן, כתבה, כמו ששמתם לב, מתחילה בזה שכתב מדבר אל המצלמה. אנחנו עומדים להיכנס למרכז שנקרא שילה. שילה זה מרכז שעוסק במין, באמצעי מניעה, בהיריון לא רצוי. מה לא נאמר על האולם, המנהלים, השחקנים ובעיקר על האוהדים. אבל דבר אחד בטוח, לכל אלו יש הרבה קשר לאדום. אז בואו ניכנס, בואו. יצאתי לעשות כתבה על אופנה. חשבתי שזה יהיה נורא קל. אופנה? מה כבר יש לדעת? אבל בעצם נתקלתי בכמה קשיים. זה מופע כרטיס לשמיים קוראים לזה, נכון? כמה זמן עבדתם על המופע הזה? עבדנו עליו כמה חודשים טובים. יואב, איפה אתה עושה לנו את הפירסינג שלך? רצנו בכל פריז, הקפנו אותו. ביום אחד עברנו איזה 8 עצרים. אני אישית הכי נהניתי ביער שהיינו, זה יער בולון. זה הדייט האידיאלי בשבילנו. מקווים שעזרנו לכם. ונשאר בעצם רק דבר אחד להגיד. בהצלחה. אין לי מה להוסיף לזה. כשהצלם גומר את משימתו, הוא מגיש את הקלטת לעורך. ככה. עידו, אני באמצע העורכת, אני עסוקה, אין לי זמן. העורך מקבל את הקלטת, ככה. אמרתי לך ללכת, איזה קרציה. ומכניס אותה לתוך מכשיר הוידאו. ככה. וואי, פעם ראשונה שלי בעריכת לילה. זה גם פעם ראשונה שלי בעריכת לילה. שנייה, אתה נעלת הכל? הכל נעול? כן, נעלתי הכל. הכל נעול, בטוח, 100%. נעלתי הכל. חסר לי שתהיה אחרי לזה חשמל, אני אמור.
אחרי כל זה הם גומרים לערוך, שמים כתוביות, שזה חשוב, אבל לא לפני שהכתבה נגמרת. Another turning point, a fork stuck in the road. Time grabs you by the wrist, directs you where to go. So make the best of this test and don't ask why. It's not a question but a lesson learned in time. It's something unpredictable, but in the end is right. I hope you had the time of your life. So take the photographs and still frames in your mind, hanging on a shelf in good health and good time. Tattoos and memories and dead skin on trial. For what it's worth, it was worth all the while. It's something unpredictable, but in the end is right. I hope you had the time of your life. It's something unpredictable, but in the end it's right. I hope you had the time of your life. מגזין זולה יוצא לדרך. I hope you had the time of your life. תחבי את המצלמה, זה יעזור. איפה, איך תחבים את זה? בכפתור האדום. תחבים. איזה זה, איזה זה. שם, כן, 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 האדום. אוקיי, קאט. אני רוצה סרטים, אני רוצה להיות מפורסם, אני רוצה להופיע בערוץ 9! תודה לאבא הרוחני יוחאי רוטנברג, שבלעדיו לא היינו פה תרתי משמע, גם כבני נוער. אני יודע, אני אישית, כשבאתי פה הייתי צריך לעשות מבחן, זה היה מחויבות אישית. מבחן קבלה, היה שם שאלה, אני זוכר את זה עד היום, שהיה כתוב איך היית מגדיר את עצמך. כי היה שם כמה אופציות, ואני הגדרתי את עצמי כמובן כזאב בודד. ואז מי שהייתה פה מנוזלת והריונית, ואני לא זוכר מי זאת הייתה, אמר לי, לא, אל תעשי למחוק את זה, יוחאי לא אוהב את זה, תכתוב שאתה אוהב לעבוד בקבוצה. בחרתי את זה, כתבתי שאני אוהב לעבוד בקבוצה, והתקבלתי. אז בזכותו אנחנו כאן, וגם כל האירוע הזה, האיחוד הזה, זה רק יוחאי יוצא לפנסיה שוב. רציתי לשי קטן, תודה, תמונה קטנה שלנו. זה כל מי שמתועד בזולה, אי פעם, מי שלא תועד, בעיה שלו. אז מכל הלב כתוב פה יוחאי היקר, מחבקים אותך, מודים לך על השנים הנפלאות, מאחלים לך לפנסיה רק זולה. רק זולה. ובאותה הזדמנות נגלה לכם שכל אחד מקבל בעצם דיסק עם כל המגזינים מ-1996 עד 2000. די! איזה אדיר! זולה, קבוצת הנוער הראשונה של הטלוויזיה הקהילתית בירושלים, שיצרה כתבות וסרטים בתחומי חברה ותרבות עבור בני הנוער בראי החברה של התקופה. הקבוצה הפגינה יכולת מרשימה ויצירתיות ייחודית ותרמה להמשך הפיתוח של מרכז עירוני ויצו קאגן כחממה תומכת לבני הנוער בתחומי אומנות וקולנוע בירושלים. ניסוח של יוחאי. יאללה, יוצא לסיור, בקאגן, מחדש. יאללה, יוצא. איזה
את הדס, מסתכלת על המזרון הזה. אתה לא משאיר אותי פה לבן. רגע, נו, בחייאת. כן, אבל המסדרון הזה נגמר באיזה שלב במקור. ב-2002 עזבנו את המקום במשך 2-3 ובנו פה את המקום מחדש, שזה אזור חדש שמחובר לישן שאתם מכירים אותו. יש לנו פה אולם רב-תכליתי ויש פה מערכת PhD בהתחלה. שקיטלג את הארכיון הזה לפני צבא כן, המצחתיו שלי כאן. ואחריו לא קם אף אחד שקיטלג המקטלג. כן. היינו 9,000. אתם זוכרים את הקטוגה? יש הסופר VHSים הם עוד חיים? נמצא פה אריה סופר מרדיו ירושלים, עם הדרך של נוער, לתפקיד נוער. Yes, I am home. Home is when I'm alone with you. Avec un spécial jeune israélien. Ils sont en France, tout un groupe de jeunes qui viennent de Jérusalem. Ils sont en France pour un échange dans le cadre de leurs études, enfin des études un peu parallèles en communication, en vidéo, en film et en radio. Ils nous parleront de tout cela et nous parlerons également du centre Kagan de Jérusalem. החלק הזה היה חלק הדשא, וכרגע זה שייך למועדון המוזיקה. לנגן? רוני יודע לנגן. הוא מורה לנגן. כן, רוני יודע לנגן עכשיו. אני יודע יונתן. קדימה. Through the dark, girl, I never loved one like you. סטלם, אתה לא אוהב? כן, אני זוכר את זה, רוני באמא שלך, תפסיק. אז זה לקח לי לישון מחיית טובי. אפשר לצלם, יאללה, we're back online. אוקיי, מוכנה לצלם? יאללה. מאוד מרגש לפגוש אתכם היום בגילכם, אחרי שעשיתם כברת דרך. אם אני מסתכל עליכם, רוב החבורה של זולה, רובה, הגיעה לתחומי תקשורת מגוונים ושונים. גיתית, הכרתי אותה, חיפשנו מורה לגיטרה. לחוג מוזיקה. שאלתי אותה מה היא מתעניינת בחיים, אני עושה עכשיו איזה קורס. אמרתי יאללה, איזה קורס עריכה, יאללה, בואו נתקדם, ננסה לעשות עם זה משהו. איך התחיל זולה, בנקודת מבטך? הגעתי גם כן מנושא שאמרנו יאללה, יש מחויבות אישית, נלך לבתי הספר, נתפור את החבר'ה. בעזרת מצלמה אפשר לשנות, אפשר לעשות דברים, בואו לקאגן. נגמרה השנה של מחויבות אישית, אני באתי אליך, חי, ואמרתי לך, אני רוצה להמשיך. איך ממשיכים? איך עושים משהו זה? אמרתי לי, תשמע, לא יודע, יש קבוצה, טיים אאוט,
שהיא לא כל כך מתפקדת, יש לי שם כמה חבר'ה טובים, ואמרת לי אפשר לנסות להקים משהו כזה. אני זוכר שהייתה פגישה כשגיתית כבר הייתה שם, שניסינו למצוא שם למגזין, ועשינו הצבעה. שני השמות שהגיעו למקומות הראשונים היה זולה, שאותו הציע הילה רגב. לשמחתי הרבה זה השם שאכן נבחר, כי השם השני שהצענו היה סקסופוביה או משהו, סקסולוגיה או משהו עם סקס שאני הצעתי, כי אמרתי שסקס מוכר. לשמחתי. מה הביא אותך לפה? וואו. איך הגעת לזה? אני הלכתי לכל מקום שאתה הלכת, אז הגעתי לכאן משרדך. איך אתה הלכת לראות? באיזה שלב הפסיק ללכת לכל מקום שאני הלכתי. ספרי לנו איך התגלגלת לזולה. הגעתי לקאגן במסגרת קורס רדיו שהיה כאן בקיץ. הגעתי ואז נפתח לי לרעיון גם של זולה, הכרתי גם את הנושא הזה, והתלהבתי. זו הייתה חוויה נהדרת. זכור לי המון ימים שבזה הראש היה עסוק. לא התעסקתי בלימודים, הייתי יושבת בלימודים וחושבת מה אני הולכת לעשות בזולה, וזכור לי עשייה נורא כיפית. משהו שנורא אהבתי לעשות, שהיה לי, באמת היה לי ממש כיף שהוא קורה, זה כל פעם הדהים אותי, באמת שאני כל פעם נדהמתי שעוד פעם הצלחנו לייצר 22 דקות של וידאו שהן טובות. שהיו להם כל מיני שיאים, משהו יותר מצחיק, פחות מצחיק, משהו ויזואלית יותר מעניין או פחות מעניין, אבל וואלה, עמדנו בזה כאילו לאורך שנים. יש רגע אחד שהייתי מחזירה לאחור. היה את היום צילומים שעשינו ביער ירושלים. החלטתי לבוא על עקבים. החלטה גרועה מאוד. לא באים ליום צילומים ביער על עקבים. ומה אתה זוכר מאז? האמת לא הרבה, אבל יש רגעים כאלה, הבזקים שאני זוכר, גם חוויות בפריז וגם את הטיול שהיה לנו במדבר, שהיה מאוד מאוד הרשים אותי והשאיר לה איזה... כל פעם שחוזר למדבר אני נזכר. הכל גם היה איתורים, כאילו, כמעט לא תכננו שום דבר מראש, לא כתבנו תסריטים, פשוט אמרנו, זולה במתח, אני זוכר, ישבנו עם גיתית כאילו בחדר עריכה, באמצע הלילה, ואמרנו, טוב, יש לנו צילומים, רוצים לעשות מה עושים, ואיך שיצא כאילו, אני חושב, אחד הדברים המדהימים כאילו, עם הזולה במתח הזה.
מקום שאפשר היה לבטא כל מיני דברים שיצאו בצורה מוזרה מאוד על מסך, שקצת קשה לי היום לראות אותם. למה קשה? זה היה זה נורא קשה. לא. מצטערת, זה עדיין מצחיק. לא, זה מאוד מביך. סליחה, נכון שזה עדיין מצחיק? יש לך סדר אליי? כן. עתידות, בגיל 19, ללא הזרה מראש, ייפול עליך מטאור של כריות. לא הייתי מתבייש. לא חסרים אייטמים כאלה ודברים שעומדים במבחן הזמן. המשאל בקניון לדעתי עוד עובד. דייט האידיאלי שיוצאים, מבלים, נהנים ומוצאים אהבה. לדעתי הדייט האידיאלי זה כשנפגשים באיזשהו מקום לא כל כך ציבורי. בית קפה בדרך כלל. בית קפה או איזה אזור לא כמו קניון. לדעתי דייט צריך להיות שהבחור לוקח אותך למקום ממש רומנטי ומפתיע אותך, לא לסרט כמו תמיד, אלא למקום רומנטי ויפה. גישה ראשונה הייתי חושב שצריך ללכת לסרט, ככה לסרט שמתאים לבחורה, אני יודע, קחת אותה להשתעמם, אמנם הבחור יכול להשתעמם, ילך לו המוח, אבל שתן לבחורה משהו הרגישה. לדעתי פגישה ראשונה, לצאת לבית קפה או משהו, הבת אמורה להזמין משהו קל לשתות, ואחרי זה הולכים לבית שלו, שאלה להכיר אחד את השני, לדבר. הכי טוב זה להיות לך הבית לבד. אני הולך, מביא אותה מהבית, נכנס, חושך, רק נר, משהו ככה באמצע השולחן, משהו קלאסה. בקיצור, דייטים זה דבר כיף. אחד הדברים שהכי משפיעים על הפגישה הוא המקום אליו הולכים. רומנטי, מעניין, מוזר, הרפתקני. לאן אתם חושבים שצריך ללכת? אנחנו. הרבה עשינו גם ביחד, גם תוכניות וגם קליפים, ואני חושבת שזה נתן איזשהו ביטוי לשנינו, המקום הזה. זה יותר הרבה דברים שלנו. והלילות העריכה הארוכים האלה, לטוב ולרע היה בהם גם דברים רעים, אבל... מה היה רע? ההורים שלי כעסו שהייתי מגיע ב2 בלילה ומפספס את המבחן למחרת, חיפשו את גיתית, רצו להרוג אותה. זה היה עם אמא שלך. כן. שמה? וואו, לא חייב. היה לי איזה התנהגות שאולי לא... חינוכית. לא כל כך חינוכית, באמת. וזה רגע מסוים שלא חשבתי שאמא של דאפי בדיוק נמצאת והיא הייתה, אז כאילו... הייתי עם קסדה עליי, כאילו, אז כאילו, זה לא שהיא יכלה להגיד, וואו, זאת המדריכה של דאפי, שלא נדע מצרות. היא חשבה, מי זאת המטומטמת הזאת או משהו כזה, אבל... אני חייבת לסיים ביי. שלום. זמן פיצה? כן. פטריות? כן.
זיתים? וזיתים, נכון. אני מתנצלת על האיחור. כאילו זה ממש מוגזם, אבל 25 דקות, ובדרך כלל אתם רבע שעה, זה לא כך מסובך למצוא. את באמצע המדבר. ערימות של סיגרת, שיוחאי כאילו לא יודע. כי פתחנו חלונות באיזה חצי דלת ויוחאי לא יודע. כאילו סיגרת עם קפה שחור. אני התחלתי לעשן בגללך, בחדר עריכה. 3 חפיסות נובלס. כן, היה תקופה. עם האפרה האנושית. ארשת האקליפטוס בכנרת למשל. אבל זה לא היה בזולה. זולה זה הרבה יותר מהמגזינים שלו באמת. היית ביחד. את הישיבות האלה שיושבים וחושבים, הם צופים רעיונות, ומה מדליק את גיתית, ומה מעצבן את גיתית, שזה גם סוג של מדליק. כאילו, לא כל מיני דברים יודע, זה גאוני, גאוני. מה גאוני? זה גאוני. או הפוך. לא, זה אחד המטומטמים. כמו שיש קבוצות טיפוליות שדמות גבר, דמות אישה, אז הדינמיקה ביניכם הייתה תמיד מרגשת. נמשך די הרבה שנים בהיבטים של פרויקטים שונים שעשינו אותם. גיתית אפשרה, כמו שאני אפשרתי פה, גיתית רק אפשרת. היינו כאילו המבוגרים האחראים, אבל בתכלס זה היינו לא לגמרי ברורים. הכל היה בראייה משותפת. בראייה משותפת, לגמרי בראייה. אז מה זה זולה בשבילך? להתעסק בדברים שאתה אוהב, ליצור, לעשות, לבוא לידי ביטוי בהרבה דברים שבתחומים אחרים שהיו העולם שלנו אז, שבעיקר היו לימודים, אז אתה לא בא לידי ביטוי, אז פה יש לך אפשרות באמת לעשות משהו יצירתי וכיף. זולה בשבילי זה מקום שמאוד מבולבל של גיל ההתבגרות, שהיה מקום שידעתי את מקומי בו. ההרגישה שיש לך חבר'ה. יש לך קליקה, יש לך משהו שאתה שייך אליה, שיש לך חבר'ה. מקום שאתה מרגיש בו שייך. כן. זה היה תנועת נוער שלי, זולה הייתה תנועת נוער שלי. זה היה בו גיליתי את האהבה שלי לקולנוע. מעולם לא היה לי את החופש שהיה לי בזולה. מה אתה רוצה לעשות? תעשה מה שבא לך. כאילו פשוט קח את המצלמה ויאללה, צלם, תערוך, וזה מה שאני הכי מתגעגע אליו. לחופש. לחופש היצירה, שאפשר כאילו ליצור כאילו מהלב ומהצחוק ומהדפקה ולעשות דברים מפגרים כמו יוסי קייס. האביב זו תקופה של פריחה ולבלוב, וכן גם אהבה פורחת ומלבלבת. לכן החלטתי לקחת את תוכניתי סיפור אכזבה אל הטבע הפתוח. הערב תתארח אצלי אביבה, שהיו לה 4 בעלים, והיא לא הצליחה למצוא אהבת אמת. קודם כל המקום הזה בגיל הקריטי הזה והלא קל הזה, עם נסיבות החיים הלא המורכבות, שיהיה מקום סוף סוף גם עם אנשים of my kind, וגם ליצירה וגם להיות אותנטית, אמיתית, בלי שישפטו אותך, לגדול בו על אמת. זה גם היה מקום בטוח וגם היה מקום מעורר, אז זה היה די מדהים בשביל טינאג'רים שיש להם פתאום איזה מין דבר כזה, שגם בדיוק בזמן הנכון גם. תכלס אם לא הצבא, כאילו צו גיוס, אני חושבת שעוד שזולה הייתה נפסקת הרבה יותר מאוחר. יש לי משהו להגיד. אני מתגייסת מחר. אני מתגייסת יום רביעי. יש משהו להגיד. אני מתגייסת מחר! אחת בתחת! תן לי שכיבת תקיפה! אני לא חושב שאני מוכן! זולה זה בית. במיוחד שכאילו, אני לא היחיד שהבית שלו לא היה המקום הכי טוב להיות בו בתקופה הזאת. ואני חושב שזה אולי מכנה משותף של, לא יודע אם כולנו, אבל בהחלט של רבים מאיתנו, שהבית לא היה מקום טוב. ולכן היינו בורחים לזולה, ולכן היינו מוצאים את עצמנו כאן עם משפחה אלטרנטיבית ועם אימא קצת מפגרת.
היה פה קשר כאילו על סף, או משהו מאוד משפחתי. אני הרבה פעמים הרגשתי כאילו אני צריכה להגן על, כאילו לא בקטע שלי, לא יודעת, כאילו הייתי חצי אחותכם הגדולה, או איזה מין מישהו כזה שידעתי שאני יכולה לקבל שיחת טלפון, כאילו שהיא לא קשורה רק לענייני העריכה, זאת אומרת, זה היה הרבה מהקסם של זה, ומה שחיבר, אני חושבת, אותי למה שקרה פה, כאילו לאנשים פה. כאילו היה... והאמת שמה שמדהים, זה שיש לי עכשיו איזשהו מין משהו כזה שהוא קצת זולה במוזיקה. זאת אומרת, אני עכשיו חלק מפרויקט שבעצם אני עובדת עם אנשים על השירים שלהם. על קאברים שהם עושים, או על שירים מקוריים. הרבה פעמים אני אומרת, וואו, זה כאילו, אלוהים ברך אותי, כאילו, יש לי עכשיו כזה דבר מגניב, מדהים, כמו שהיה בזולה. זה בעיקר יצירה, וזה משהו זה חשוב, כי חסר לי קצת עכשיו. כאילו, אמנם אני עוסקת בדבר שאני הכי אוהבת בעולם, אבל איפשהו זה תמיד נדחק הצידה, העניין של יצירה עוסקת בתחום התקשורת מהצד השיווקי של העניין הפרסומי. עבדתי המון שנים במשרדי פרסום. את חושבת שזולה נתן לך משהו, השפיע במשהו על חייך הבוגרים? אני חושבת שלולא זולה לא הייתי יודעת מה זה מושג של תקשורת. בחיי הבוגרים, מה שנקרא, הלכתי לחדד את הנושא הזה של התקשורת. אני מגדיר את עצמי בתור שחקן, במאי ותסריטאי, אבל תכלס אני מורה לקולנוע. כן, אני מורה בבית ספר, בתיכון. היום אני בעצם עושה משהו שלא קשור בכלל לתחום של התקשורת. לא רואים את זה באופן ישיר למה שאני עוסקת היום, שאני בתחום הכלכלה, שזה משהו אחר לגמרי, אבל אני בטוחה שזה תרם לי מה אתה לקחת מהתקופה הזאת? אני חושב שהרעיון היה ליצור דברים, ואחר כך זה התגלגל אצלי בכמה מקומות, הלכתי לבצלאל, והלכתי למחשבים, ואני עד היום רואה במחשבים איזה סוג של משהו יצירתי. בשורה התחתונה, בכרטיס הביקור שלי, שאין לי כתוב מפתח iOS, מפתח אפליקציות לטלפון נייד, אני מתכנת. טוב לי לדעת. אני עובד בסטארט-אפ במשרה מלאה, ואין לי זמן לשום דבר. בטח לא בהתנדבות. פעם חשבתי שכשאני אעבוד בטלוויזיה האמיתית הרצינית, אז אני אהיה כאילו זה, אני מתגעגעת לערוך כתבות עם אנשים שכזה נורא להוטים על זה ונורא מגלים דברים וזה, לא עם כאלה שכזה, כאילו, פעם לאט לאט כבשה אותי התשוקה למוזיקה, ולאט לאט הצלחתי להגשים את החלום שלי של להצליח ללמוד לעשות מוזיקה, וזה באמת בא מתוך מקום של לשחק עם זה, כמו שעשינו כאן, כששיחקנו עם טלוויזיה ולא ניסינו ללמוד שום דבר ברצינות. אז די השתלטה לי על החיים ודי מכתיבה לי את רוב ההחלטות שלי כרגע. בתור תחביב זה די תחביב שתלטן. אני מוציאה דיסק עם ההרכב שלי קרול וונדרס, ולדיסק קוראים ג'נטל דום. Loose lips that love sewn hand in make, breathe forth the sound that says I hate. To me that language על הזין שלי, אלוהים על הזין שלי, אם הוא קיים. כולם מסוינים מעולם המסוים. על רבא כל החיים שלי זיינת, גם סיגריה מזכירה קטנה. Was used in giving gentle down, targets the sun you to grace. Woman's face with nature's own hand painted. Mistress of my passion, woman's gentle heart I'm not acquainted. Love and my love use the treasure.
זה בעיקר מרגש כל הדבר הזה. אנחנו נפגשים פה עכשיו אחרי 20 שנה. ונראה לי גם יוסי רוצה להצטרף אלינו. שלום יוסי. שלום יוסי. אתה מצולם כרגע. כן, אני רואה. מה העניינים? תגיד יוסי, מה זה זולה בשבילך? מה זה זולה בשבילי? וואו, זולה זה זיכרונות, זולה זה מקום בטוח לגדול בו וללמוד בו. הלוואי והיית מכין אותי לשאלה הזאת. תגיד יוסי, מה אתה הכי זוכר מזולה? אני הכי זוכר את הכיף ואת האפשרות להתנסות, להתפרע באמת עם המצלמה ובאמת לחוות את כל מה שיש לה להציע. אנחנו יכולנו לבוא עם כל מיני רעיונות מופרעים וליהנות באמת בחברותה. מה זה נתן לך לחיים הבוגרים? מה אתה עושה היום נגיד? אני התפתחתי בכיוון משחק אחרי קאגן, וזה נתן לי המון אומץ והמון ביטחון עצמי. כאילו זה שאני שיחקתי בדברים שאני כתבתי וצילמתי וביימתי, זה היה כאילו פועל יוצא של זה, זה לא היה משהו שאני בכלל חשבתי עליו והעליתי בדעתי, והנה זה הפך להיות קריירה של 20 שנה. אני זוכר שפעם שרתי באיזושהי הופעה יודלה הילה הילה הילו, ונערכת ניגשה עליי בתום ההופעה ואמרה לי שהיא זוכרת את השיר עוד מהבית. אבל אני רוצה לציין מישהו ישתיק אותו כבר! המון טוב יש לי במקום הזה, המון טוב והמון כיף, המון טוב. אנחנו מתגעגעים אליך ואתה חסר לנו פה בארץ הקודש. שמחתי שהספקתי להצטרף ושמחתי לראות את כולכם ולטעום ולו טיפה מהנוסטלגיה הנעימה שאני חש שם מהחדר. יש לכם עוד משהו לומר? לא, רק תודה רבה שזה היה, ותודה יוחאי. זה באמת... אתם הגדולים, אני הייתי רק שרת. ג'וך, בלעדיך זה לא היה קורה, זה לא... ברור, לא, כלום. חבר'ה, אני לא טוב בלקבל מחמאות, אני עוד פעם אתחיל לדמוע. רק תוודא שהמצלמה מכוונת אליך כשאתה דמוע. אני בהחלט אחד מאלה ששמר איתך על קשר במהלך השנים, ואתה שמרת איתי על קשר, ויש לך תפקיד מאוד משמעותי בחיים שלי. בטח עם האבות הדפוקים שלרובנו היו, אם היו בכלל, אתה היית סוג של דמות אב מאוד משמעותית, מאוד משפיעה. תמיד היית שם, תמיד עזרת ותמיד תמכת, ורק כאילו בכיף ובשמחה ובאושר. ואני רוצה להגיד באמת שוב בשם כל חבר'ה של זולה, מי שפה, מי שלא פה, המון תודה, כי בלעדיך זה לא היה קורה. לא הצלחתי להמציא לי מה? אוקיי, הנה היא באה. יס! בעצם הרעיון לעשות את האיחוד הזה התחיל לפני 2 כשאמרת לי אני יוצא לפנסיה ואני רוצה לסיים עם זולה. למה? למה זה כל כך היה חשוב לך לסיים את הפרק שלך בקאגן עם זולה? כי אתם הייתם, אני קורא לזה היהלום שבכתר, בזמנו אתם לא ידעתם, אבל מאחורי הקלעים קראנו לכם קבוצת המנהיגות הראשונה של קאגן. חשתי צורך לסגור את זה, במובן של סוגרים מעגל, ואני חשתי שיש צורך להגיד שלום. סך הכל הרעיון היה נפלא, הביצוע פה במקום הוא שונה. לפני... רגע! חכה למוזיקה, תקשיב. אני לא מקשיב, אני חרש מוטה אוזניים. מוכנים? אוקיי. לפני כמה וכמה עשורים נפרדנו אתם ואני ולכיוון הירוקים האלה אני לשירות לאומי. פתאום נפגש האמת שלא ממש השתננו אתה בכלל לא יצליח אבל צחקנו אחי אתה לא נראה כל כך ירושלמי
בטח שלא, זולאי. את כל הסרטים עוד יציפו את כל אתרי העולם, להראות את כולנו לעם, כל הצופים עוד יכירו סרטים ששונים את עצמם, והסרטים יציגו שם וכאן מכאן. מי שמדבר, צחקתי ובכיתי בפינת הדפיקות על פופי, לפרצוף המוזר שלי נח סגרון. זולאי, ממש לא זולאי. זולה קטנה שלי, כל אייטם בי נוגע. ושואלי את אייטמים, אייטמים שלי. כל הסרטים עוד יציפו את כל אתרי העולם, להראות את כולנו לעם, בסרטים השונים את עצמם, ויותר הסרטים לא יציגו בערוץ מכאן. ואיפה סיתבלבל עם חרבונה, מרד נצח עם אל חולה, הדייט האידיאלי מההיסטוריה על ביזולה. היום שיר כל הסרטים עוד יציפו את כל אתרי העולם, להראות את כולנו לעם, וכל הצופים עוד יכירו הסרטים שומעים את עצמם, ויותר הסרטים לא יצליחו. כאן בערוץ מכאן. יפה מאוד. אתה יכול להפסיק כבר. רק התחלתי.